חבל שאני לא בן אדם. כאילו, זה לא משנה איך צורב את זה, אוקיי? זה תמיד אתה מרגיש רע. הרעיון הוא פשוט. כל דבר הוא חסר את השונה ממנו. כל חוויה. אם אתה עובד במקום אחד, אז אתה בעצם מוותר על כל שאר המקומות עבודה. כל דבר בעולם, כל סוג חוויה בעולם יש בה חיסרון, כי תמיד אתה חסר את השונה. ומה זה נקרא להרגיש טוב? להרגיש טוב פירושו להגיע למצב מסוים שבו לא יהיה חסר לך את ההפך או את השונה. לדוגמה, שתהיה עצוב ולא יהיה חסר לך את זה שאתה שמח. שתהיה שמח ולא יהיה חסר לך את זה שאתה לא עצוב. אני התבלבלתי קודם, כאילו תהיה עצוב. לא בלנס. לא בלנס. לא, אני אומר משהו אחר, שבנם יוכל להיות בחוויה מסוימת, ובאמת להיות מרוצה מזה, בלי להרגיש שהוא מתפשר על משהו. זה לקבל את הדברים, בסך הכל. אבל אתה לא באמת יכול לקבל את הדברים, כי אתה תמיד מתפשר. שאתה הולך עם מינה? לא, זהו, לא להיות פשרן. מה? זהו, רגע, שנייה, קודם כל נבין מה אנחנו רוצים. אני קודם כל מסביר מה זה נקרא להרגיש טוב. אני אומר, כל דבר בעולם הוא לא מספיק טוב. אם אתה פשרן, אז אתה חסר לך את העקשנות. אתה אומר, למה אני לא יכול להיות עקשן? אם אתה עקשן, למה אני לא יכול להיות פשרן? תמיד יהיה חסר לך משהו, איך שלא צורב את זה. אתה מבין אותי? מה אנחנו מחפשים בכלל? זה לא... אתה לא יודע איך להגיע לזה, כי אי אפשר לעשות את זה דרך אגב. אתה לא יודע, טוב, מעכשיו אני גם יהיה שמח וגם יהיה עצוב. אתה לא יכול לעשות את זה, אבל תבין מה אני מנסה להסביר לך מה לעשות. איך להגיע, מה אני רוצה לתת לך? זה מה שאני רוצה לתת לך. כל הקטע של הבחירה החופשית, איך להמשיך. אלא, לא יודע, אני חושב צריך להתחיל... אז רגע, תבין. שנייה. את הדרך הזאת של ה... מי בוחר... אז אני עכשיו אסביר לך איך זה קשור דבר לדבר. הרעיון הוא, עוד פעם, שמישהו פה לא הבין מה שאמרתי, כל הדברים בעולם, כל סוג חוויה, זה לא משנה. אם אתה בזוגיות יותר מדי, אתה מתגעגע להיות רווק. אם אתה ברווקות, אתה מתגעגע לזוגיות. אם אתה עם ילדים, אתה רוצה בלי ילדים. אתה בלי ילדים, אתה רוצה... זה אקסיומה, זה תמיד. עכשיו, אין דבר כזה תקבל את מה שיש, כי זה לא עובד. אתה יכול כאילו לקבל את מה שיש, אתה לא באמת יכול. אם אתה תמיד מצליח במבחנים, אתה אומר, הלוואי שכבר יהיה משהו שאני לא אצליח בו, משעמם לי. אם אתה לא מצליח, הלוואי שאני כבר אצליח. לא משנה. הרעיון הוא פשוט. הרעיון הוא לנסות לחוות חוויה שלישית, שהיא לא במסגרת החוויות המוגדרות. מה זאת אומרת? יש לנו את החוויה של השמחה והעצב, נגיד. עכשיו, הרעיון הוא זה שיש משהו נוסף. אזור אפור. אה? לא יודע, אפור. אם את רוצה לדמיין איך זה מרגיש, תדמייני הכי טוב, תדמייני הכי רע, תחברי אותם ברגע אחד. זה מה שזה מרגיש. אתה מבין אותי? אה? נתתי לך דוגמה. זה לא ברור. אה? ברור שזה לא ברור. כי זה לא הגיוני. תדמייני את הדבר הכי טוב בעולם. תדמייני את התחושה הכי טובה בעולם. דמיין. תדמייני את התחושה הכי רעה בעולם, דמיין. אתה חושב לדמייני שברגע אחד את מרגישה את שתיהם. זה תחושה שלישית. זה לא איזון, זה לא קשור לאיזון. זה משהו חדש, זה משהו שלא קיים בקטלוג. מה יכול לגרום לזה? רגע, קודם כל, עכשיו זה נקרא קודם כל תחושת השלמות. קודם כל שנבין מה זה נקרא תחושת האחדות. זה נקרא תחושת האחדות, זה נקרא חוויית האחדות. למה חוויית האחדות? כי אתה ברגע אחד חווה את שני ההפכים כדבר X, כמשהו נוסף. זה יכול לקרות? אה? זה יכול לקרות? כן. אני אראה. אני מסביר לך גם איך. לא. אה? לפני שנייה אמרתי שזה לא הגיוני. אמרתי שאתה לא יכול... נכון, אבל אז מה? אם זה לא הגיוני. זה לא הגיוני ואפשר. בלי שיהיה הגיוני. אני אתן לך סתם ברמה הפיזיקלית במרכאות, אוקיי? יש פעד ימין, יש פעד שמאל. בפרספקטיבה כלשהי, שני נמצאים באותו מקום. אבל איך זה יכול להיות? אבל שתיים שונים, אבל זה גם וגם. אתה מדבר על זה שזה רק בגלל שאני חושב שזה זמן מעצמו? לא, כרגע זה שתי ידיים, שתיים שונות, אבל... לא בטוח. אה? לא בטוח שזה שתי ידיים שונות. הם איכשהו גם שתיים שונות. זה חומר, זה חומר. אז מה אם זה חומר? אתה יכול לדעת שהחומר נמצאת? אל תיכנסו לזה עכשיו, היא נמצאת, היא נמצאת. אבל אתה... אם היא לא הייתה נמצאת, לא היית שואל אם היא נמצאת. אם היא בכלל לא הייתה נמצאת, לא הולך השאלה. מכל מה שהבנתי שום דבר לא בטוח. לך לא בטוח. נכון. אוקיי. לך בטוח? לא יודע. אפשר לבדוק. שאלה מה בטוח. רגע, אבל... רגע, בואו נחזור לעניין, אוקיי? קודם כל שתבין איפה אנחנו רוצים להגיע. לאיזה סוג חוויה. זה לא אמור לגרום לך... אתה מבין אותי? למה אנחנו רוצים להגיע? אני אגיד לך איך. כי אתה... בכל הצעות אמרת לראות, לבדוק משהו בטוח אחד. עכשיו אני אסביר לך את הדרך, ואז נלך לדרך. הנה, אז אני בבית בודק ורואה ששום דבר לא בטוח, שום דבר אני לא יכול להוכיח. אם היית שם במוחלטות, לדוגמה, אם באמת לא היית בטוח בשום דבר, אז היית חווה את מה שעכשיו דיברנו עליו. לא היית יכול להרגיש טוב ולא היית יכול להרגיש רע.
אם בן אדם לדוגמה הוא לא בטוח בשום דבר, בשום דבר, שום דבר, אז הוא גם לא יכול לרצות שום דבר. מה זה לרצות? לרצות, שאתה אומר זה טוב וזה רע, אז אתה רוצה משהו, אבל אם אתה לא בטוח בשום דבר, אז איך אתה רוצה? אז אתה, אז אם אתה לא בטוח בשום דבר, אז אתה לא יכול להרגיש טוב, אתה לא יכול להרגיש רע, אז מה אתה מרגיש? את את החיבור של שניהם, או את ההפך של שניהם, או אותו דבר. לדוגמה, הרעיון הוא פשוט. קודם כל, אנחנו רוצים להגיע בסוף לחוויית האחדות. חוויית האחדות פירושו חוויית השלמות. זה לא אומר שהכל אחד. אנחנו לא מדברים על הקטע שתחשוב שאתה אחד עם הכל. זה לא הרעיון. הרעיון הוא שאתה יכול גם לחוות נפרדות וגם לחוות אחדות בו זמנית. זה הרעיון. אתה גם יכול להגיד, אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, אבל גם לחוות שזה לא משנה לך, ששניהם בו זמנית. מישהו פה הבין למה, מה אני אומר? מה אנחנו רוצים להגיע? מישהו לא הבין? אה? לא, אם לא הבן, תגיד לי, אנחנו לא... זה, תאמרי. לא, אני מקשיבה, זאת אומרת, לאט לאט ככה... הלוגיקה לא פעם פשוטה. אם תגיד זה טוב וזה רע, אתה מסכן, כי אין לך את המצב שבו לא אומרים זה טוב וזה רע. ואם לא תגיד זה טוב וזה רע, אז אתה מסכן, כי אין לך את המצב שבו כן אומרים זה טוב וזה רע. אתה יכול לא להגיד, זה רע לי, זה לא טוב לי. אבל אם אני אומר, אם אני לא אומר שזה שנייה. רע וזה רע לי... כי שניהם גורים. אני, קודם כל, זה לא מה להגיד. אני מסביר לך איפה אנחנו רוצים להגיע, תבין. לחשוב, חשיבה. גם לא. את לא כועסת שאני אומר גם לא, נכון? ממש לא כועסת. זה יותר טוב, כי אם גם זה, גם זה, הוא אגלה למשהו חדש. תסתכלי. זה לא עניין של בוא נחשוב בצורה מסוימת. זה לא מדובר על זה, זה משהו אחר. זה לא... הרעיון הוא, אם את אומרת שניהם טובים לי באותו מידה, אז את חובה חיסרון, את כאילו באותו רגע את לא מסוגלת גם להיות בזה טוב וזה רע, וגם שניהם טובים לי באותו מידה. את יכולה כזה דבר לא, לעשות? לא, אז איך אתה קורא להרגשה הזאת, אם שלא לראות אותו ולא רע, כאילו מסוים? לא, לא, לראות לא טוב ולא רע זה נקרא, נגיד, חוסר שיפוטיות. אבל זה גם לא טוב, כי אני רוצה שיהיה לך גם להגיד זה טוב וזה רע, וגם שלא תגידי, בו זמנית. אני חושבת, אם תיתן איזה... אז אפשר אולי להתחבר אולי. תן לכם דוגמה קונקרטית. תן לכם דוגמה. מצב בחיים. אתה לא, אתה אומר... דמייני בן אדם כמוני. דמייני בן אדם כמוני עכשיו, אוקיי? שמצד אחד, מבחינתי, תחשבי שעכשיו אני חושב שאני מדבר לקיר. בסדר? מה את שונה מהקיר? את לא שונה מהקיר. צד האמת. בעיניי, לא בעיניי. זה שנראה לך שיש לך לב ונשמה, אני שמח. לי נראה שהלב שלך והנשמה שלך גם הם קיר. מצד אחד. בנוסף, גם זה בכלל, אני חושב שזה טוב שאת לא מבינה אותי. מהרבה סיבות. אוקיי? ויותר מזה, אני גם רוצה שלא תביני אותי. בסדר? אבל בו זמנית, אני גם רוצה שתביני אותי, ואני מסביר לך, ואני חושב שאת בן אדם, את לא קיר. יש לך לב, יש לך נשמה, אה? נכון, יפה, הנה. ומה האמת פה? אה? מה האמת? שניהם אמת. שנייה, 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 רגע, שנייה. מגיעים לאט לאט לאורך איתך, הבנתי. לא, לא, את צריכה להבין שזו החוויה שמעולם לא נתקלת בה בקטלוג. כאילו, קחי את כל רשימת הדברים האפשריים, בסוף יש איזה דבר אחד שלא אפשרי, זה שם נמצא, בלא אפשרי. זה שייך לחלקים הלא אפשריים. חלקים שלא מופיעים ברשימה של האפשרי. כאילו, תחשבי בן אדם שהוא מפוצל אישיות לגמרי, שהוא מצד אחד חושב שהכל אחד, שאין זמן, אין מקום, הוא לא רואה כלום, לא שומע כלום, זה, אבל מצד שני הוא רואה אותך, מדבר איתך בו זמנית. אבל את הדוגמה שנתת, אתה לא אומר את זה במוחלטות. את מה אני לא אומר במוחלטות? את הדוגמה שנתת. מה? שכאילו אנחנו כמו קיר לצורך העניין. אתה רוצה שאני אסביר לך שאתה קיר? כן. אבל זה לא נושא השיחה עכשיו. אוקיי. אני רוצה להסביר לך את הרעיון. לא, תיתן. אני לא רוצה להדחות, אבל... לא, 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 תבקשי, תנחי. אם אתה תיתן, נגיד, כמו שאמרת קודם, מישהו שהוא בזוגיות ורוצה להיות רווק, או שהרווק רוצה להיות בזוגיות, וזה הולך ועולך ביחד. אז איך מיישבים סכסוך כזה? אבל זה קיר וזה, אני לא כל כך נתראה. אני אסביר לך, לא, אני רוצה להסביר. חוויית השלמות, חוויית האחדות, פירושו שאתה יכול להיות בזוגיות, ולהרגיש שאתה ברווקות. אבל רגע, כבר הבנו, לא, שנייה, אני רק רוצה להבין לאיפה אנחנו רוצים להגיע. לדבר והיפוכו. שזה דבר והיפוכו, זה לא מופיע ברשימת הדברים האפשריים. עכשיו, לכאורה, תחשבי שיש בן אדם הכי משוגע בעולם. כאילו, תדמייני את הבן אדם הכי משוגע בעולם. הוא כל כך משוגע, שהוא יכול, נגיד עכשיו, לנסות לשכנע את האוויר הזה, להגיד לאוויר, אוויר, אז אני אדבר איתו, נהיה איתו אינטראקציה עם האוויר, אוקיי? עכשיו,
הוא מצד אחד לא נורמלי, אבל מצד שני, תראי, הוא מצליח לנהל אינטראקציה שלמה עם אוויר. זה כאילו נראה לך מוזר, נכון? הוא לא הגיוני. אוקיי, תדמייני משהו כזה, שזה בו זמנית דבר והיפוכו. כי אז הוא חווה את... עכשיו, הקטע הוא שבו זמנית אתה גם חווה את זה כאוויר, שזה מבחינתך לא משנה בכלל, וגם מצד שני אתה ממש מנהל... אני או הוא? את צריכה להגיע לזה. אני רוצה להגיד לכן, השאלה שלכם בהבנה, וההבנה שלי, של האחדות, של השלמות, זה להיות במקום של אני רוצה להצליח בחיים במקצוע שלי הכי הרבה רוצה להצליח בעולם, ובחוויה להיות באותה מידה, אני הכי לא רוצה להצליח, ממש, כאילו זה לא מעניין אותי בכלל, ואפילו רוצה להתחשל, ובאמצע לא מעניין אותי אם אני אצליח או לא, שבחוויה שלושת הרבדים האלה יהיו בפנימיות, באותה תחושה שהכל אחד, וזה טוב שזה אחד, כאילו, לא להיות בחוויה של נפרדות, של גבולות, שאת זה אני רוצה יותר, שהחוויה שיש לו... אז אני מבטל את הרצונות? זה לא קשה, זה לא אפשרי. לא, לא אמרו לך לבטל את הרצונות, אמרו לך, תמשיכי לרצות, אבל תוך כדי שאת רוצה, תרצי גם את ההפך. מה, את רוצה להיות בריאה? תוך כדי שאת רוצה להיות בריאה, תרצי גם להיות חולה. למה לרצות את זה? אני אסביר לך, נכון, נכון. אם תבין למה, מסיבה פשוטה. כשאתה רוצה להיות בריא, כשאתה רוצה להיות בריא, אני מסביר, שנייה, כשאתה רוצה להיות בריא, אתה מסכן. כי אתה אומר, יהיה לי טוב רק אם אני בריא. עכשיו, זה נכון שזה נראה לך מוזר, אבל זאת האמת. אדם שאומר, אני רוצה להיות בריא, הוא מסכן, כי הוא כאילו אומר, רק אם אני אהיה בריא, אני טוב לי, אם אני אהיה חולה לא טוב לי. נכון או לא? את האמת. כל רצון. אבל בסרטן פתאום מגלים לו, לא יהיה לו טוב. אני רוצה שהוא ישמח שהוא בסרטן. למה לא? אבל זה דבר קטן, זה לא בעיה. לשמח שיש לך סרטן זה לא בעיה גדולה. אתה בכל מקרה צריך למות, תמות קצת קודם, לא קרה כלום. זה לא... אני אומר לך, בו זמנית שגם לא תרצה להיות חולה בסרטן, וגם ממש תרצה שהסרטן ינצח אותך, בו זמנית את שניהם. זה בכלל נשמע לך מופרך לגמרי. אני לא יכולה לתפוס את זה כרגע. אבל זה גם, זה שאת מבינה שאנחנו מדברים על משהו שהוא לא ברור, זה גם כי יכול להבין שזה לא, לא הקלאסיקה. מישהו פה הבין אותי? אני אסביר אותה, אה? הבנו למה אתה מתכוון, אבל לא הבנו איך זה אפשרי, לא הבנו לסוף דעתך. מאוד פשוט. אבל בכל דוגמאות האלה אתה מניח, אתה יוצא מנקות הנחה מסוימות, משה עם הסרטן, שלאדם ימות. לא הבנו. לא משנה, אני אומר על העיקרון, תבין. כן, אולי הוא חייב בייסורים. תבין, תבין. אז הוא ימות בגיל 120, שנייה. בייסורים ושנים של ייסורים. אולי יש טיפול שיציל אותו מהסרטן. תקשיבו, שאני אתן לכם עוד דוגמה. אני אתן לכם עוד דוגמה, אתן לכם עוד דוגמה. נגיד תדמיינו סרט מצויר. סרט, נגיד תום וג'רי, שאני מאוד אוהב לראות, אוקיי? בוא נדבר על תום וג'רי שנייה. מה אחד הדברים הכי יפים בעולם בתום וג'רי? שהם כל הזמן רבים אחד עם השני, כל הזמן, אבל הם איכשהו חברים. הם כאילו מנסים כאילו להרוג אחד את השני. נגיד תום הוא רודף אחרי ג'רי, אבל הוא אף פעם לא תופס אותו. עכשיו הוא יכול לתפוס אותו, כאילו, מה, אתה לא יכול שנייה לתפוס אותו? אבל הוא לא רוצה לתפוס אותו, כאילו הוא רוצה לרדוף ולא לתפוס אותו. הם כאילו, ואם נגיד עכשיו יקרה משהו לתום שהוא כמעט ימות, אז ג'רי יציל אותו. אם ג'רי... אבל רגע, אבל אתה רוצה לתפוס אותו, להרוג אותו. אבל לא, הוא רוצה כאילו... זה משחק. יש אפילו אחת מהסצנות ששניים שם ערבים, לא בתום וג'רי, זה סצנה אחרת שהם ערבים, אז כאילו מסתיים מה זה, ואז כאילו ממש רוצים להרוג אחד השני, אז כאילו מסתיים הסצנה, אז הוא מעביר כרטיס שהוא סיים תום עבודה, ואז הם הולכים ביחד. זה כאילו הם ערבים מתוך משחק. עכשיו, תדמייני שאת עכשיו רואה תום וג'רי, בסדר? עכשיו, זה משנה לך אם תום יהיה חולה סרטן או ג'רי יהיה חולה סרטן, הרי מישהו ממרה צריך לנצח, נכון? זה משנה לך מי ינצח, אם תום או ג'רי ינצח? שניהם נחמד, נכון? את יכולה ליהנות מזה, יכולה ליהנות מזה. אבל אם היית תום, היית רוצה שתום ינצח, אם היית ג'רי, היית רוצה שג'רי ינצח. הרעיון הוא שתצליחי לחוות את שתי הפרספקטיבות בו זמנית, שגם תהי את, וגם תוכלי להסתכל על זה מהפרספקטיבה החיצונית, ששני נתונים באותה מידה. כאילו, שיש לך רצון, גם תרצי שהוא יקרה, אני רוצה להיות בריאה, אבל גם תצליחי להסתכל על זה כמו לסרט מצויר, מה זה משנה? אז עכשיו אחד מהשחקנים מת. עד רבה, יותר כיף, יש פה אקשן. את מבינה אותי? כן, זה מצב של תודעה. שתיהן בו זמנית. את חייבת להבין, יש את הפרספקטיבה של הדמות המצוירת, ויש את הפרספקטיבה של הצייר, של הבימאי. נכון, נכון, אבל בו זמנית את שתיהן. שכשאת אומרת את המילה, לדוגמה, כשאתה אומר את המילה אני רוצה, תבין שאתה גם האני רוצה, אבל אתה גם האני שרוצה שלא יהיה לך. אני אסביר. אתה הבנת אותי אבל בערך? אני
אני כבר יודע את זה, איך להגיע לזה? אני רוצה להגיע יותר מזה. אז רגע, שנייה. קודם כל, את הבנת אותי? לגבי הנושא...